אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. ברוכים הבאים לפרק מספר 5. והיום בפרק אציג לכם פינה חדשה בפודקאסט. חדשות בעברית. את הפרק היום נתחיל עם טרנד חדש של מותג יוקרה צרפתי, שעורר לא מעט רעש בעולם האופנה. נעבור לאנגליה, שם קבוצה של נוכלים הצליחה לגנוב 22 טונות של גבינות צ'דר יקרות. ונסיים בישראל, עם מספר נשים שמצאו דרך מקורית להתמודד עם ההטרדות המיניות ברשת. מוכנים? מתחילים. מותג היוקרה הצרפתי, קופרני, הוציא בחודש שעבר ג'ינס חדש, עם מכנס אחד ארוך ומכנס שני קצר. זאת אומרת שרגל אחת נשארת מכוסה, מלמעלה ועד למטה, כמו במכנסי ג'ינס ארוכים רגילים, ואילו הרגל השנייה נשארת חשופה לגמרי, מגובה אמצע הירך, ממש כמו במכנסיים קצרים, קצרים מאוד אפילו. והמחיר של המכנסיים החדשים? $440 לזוג. באתר האינטרנט של חברת האופנה נכתב על המכנסיים שהם יציאה נועזת מהמסורת, ושהם נועדו לשבור גבולות. מילים שחברות האופנה אוהבות מאוד להשתמש בהן. וכצפוי, התגובות באינטרנט לג'ינס החצוי לא איחרו לבוא, ורבות מהן היו מלאות בביקורת. מגיב אחד כתב, זה הדבר הכי מטומטם שראיתי מאז שג'ינס עם חורים הפך לטרנד. ומגיב אחר הוסיף בציניות שלפחות קטועי רגליים סוף סוף קיבלו דגם בהתאמה אישית. קטועי רגליים אלו אנשים שמסיבה כלשהי חסרה להם רגל או חלק ממנה. אבל למרות הביקורת באינטרנט, לא כולם התייחסו בזלזול ובצחוק לג'ינס החצוי של קופרני. These are the iconic Coperni jeans. As soon as I saw these, I knew I had to get my hands on them immediately. זו קריסטי שרה, משפיענית אופנה אמריקאית, או מה שנקרא אינפלואנסרית, עם 16 מיליון עוקבים בטיקטוק. היא דווקא התלהבה מאוד ממכנסי הג'ינס החדשים. בסרטון קצר שהיא העלתה לחשבון הטיקטוק שלה, רואים אותה מציגה בהתלהבות את הג'ינס החצוי, כשבדיוק באמצע הצילומים נכנס בטעות לחדר בן הזוג שלה. הוא מסתכל עליה ועל הג'ינס החצוי במבט מופתע, ושואל שאלה הגיונית סך הכל. מה זה? איפה הרגל השנייה של הג'ינס? אבל קריסטי לא ממש אוהבת את השאלה. לא חסרה לג'ינס הזה רגל. היא עונה לו בחוסר סבלנות וגורמת לו לברוח בחזרה החוצה. בהמשך הסרטון, קריסטי מודדת את הג'ינס, ומתברר שהוא קצת קטן בשביל המידה שלה. קריסטי היא לא בחורה גדולה. להפך, היא דווקא די רזה, אבל היא נאלצת לקבץ את הבטן שלה, ובקושי מצליחה לסגור את הרוחסן. ברגע הזה, שוב מופיע מאחורה בן הזוג שלה. הוא מסתכל על קריסטי במבט מודאג, ומעיר לה הערה שאולי רק גבר יכול להעיר.
הג'ינס הזה חוסם לך את זרימת הדם. אבל לקריסטי, חובבת אופנה מושבעת, עם 16 מיליון עוקבים בטיק טוק, הקטע של זרימת דם פחות חשוב. טוב, לפחות בכל מה שקשור לבגדים ואקססוריז. אז היא מתעלמת מההערה המטופשת של בן הזוג שלה, ומסבירה לו את היתרונות שיש בג'ינס החדש. ממש כאילו שמדובר במזגן מפוצל ברכב. אפשר להרגיש את זרימת האוויר, היא מצביעה בהתלהבות על הרגל החשופה שלה. זאת עם המכנס הקצר. וכאן היא מסובבת אליו את הרגל השנייה. אפשר לשמור על החום של הגוף. בשלב הזה, בן הזוג מחליט לוותר סופית, ובורח חזרה החוצה. קריסטי, לעומת זאת, נשארת מול המצלמה, ובודקת איך נראים מכנסי הג'ינס החצויים עם נעלי עקב גבוהים, ומשקפי שמש שחורים. עושה רושם שהיא מאוהבת. קריסטי לא היחידה, כי למרות כל הביקורות ברשת, מכנסי הג'ינס החדשים אזלו לגמרי מהמלאי. זאת אומרת שכרגע אי אפשר להשיג אותם יותר בחנויות. כנראה שבכל מה שקשור לאופנה, ובמיוחד לאופנה יקרה, ביקורת ברשת היא לא בהכרח דבר רע. בעיניי, מכנסי הג'ינס החצויים הם רעיון טוב. ואני אסביר. לדעתי, זה פתרון מצוין לתקופה הזאת של השנה, כשאתה לא ממש סגור על עצמך איך להתלבש. כי כל דבר שתשים לא יתאים למזג האוויר. כמו למשל, כשאתה מחליט לצאת עם בגדים קצרים, כי יש יום יפה בחוץ. אבל אז מגיעים עננים, ומתחילה רוח קרה. או ההפך, שאתה חושב שהולך להיות יום קר, ואתה שם על עצמך מיליון שכבות של בגדים. ואז באמצע היום, פתאום יוצאת השמש, ואתה מת מחום ולא יודע איפה להוריד את כל מה שהבאת. אז בעיניי, מכנסי הג'ינס החצויים של קפרני מתאימים בדיוק לרגעים האלה. נכון, אולי תיראו איתם קצת מצחיקים, אבל תמיד תהיו מוכנים לכל סיטואציה. מה איתכם? מה אתם חושבים על המכנסיים? אתם מוזמנים להיכנס ללינק שבאינפו ולשפוט בעצמכם. וכעת נעבור לכתבה הבאה. גנבת ענק שמסעירה את בריטניה. כ-22 טונות של גבינת צ'דר יוקרתית, במחיר של קרוב ל$400,000, נגנבו במרמה מספק גבינות איכותיות בלונדון. נגנבו במרמה, הכוונה שנעשתה כאן תרמית. באנגלית קוראים לזה סקאם או סטינג, שזה עוקץ בעברית. זאת אומרת שהגנבים לא השתמשו בכוח כדי לקחת את הגבינות, וגם לא גנבו אותן כשאף אחד לא היה בחנות. רגע, אז אם ככה, איך הם בעצם עשו את זה? קודם כל, נתחיל עם הגבינה. גבינת צ'דר היא אחת הגבינות הפופולריות והנפוצות ביותר בעולם. זו גבינה קשה מחלב פרה, שמקורה באנגליה, בכפר צ'דר שבמחוז סאמרסט. לצ'דר יש טעם עשיר, שמתחזק ומתפתח עם הזמן. כשהגבינה צעירה, יש לה טעם עדין וקרמי, וכשהיא מתיישנת, היא מפתחת טעמים יותר חזקים וחריפים. לצ'דר יש שימושים רבים. היא טובה כגבינה קרה, לנשנוש לצד פירות, יין או בירה, וגם בתור גבינה מחוממת,
שנמסה בתוך טוסטים, או כששמים אותה על המבורגרים למשל. משתמשים בה למילוי מאפים ופשטידות, וגם עושים ממנה רטבים לפסטות ולמאכלים נוספים. לגבינת הצ'דר יש 3 קטגוריות עיקריות. צ'דר צעירה, שהיא גבינה עדינה ורכה יחסית, לרוב בגוון צהוב בהיר. צ'דר מיושנת, שיש לה טעם חד ומרקם, זאת אומרת טקסטורה, יותר קשה ומתפוררת. וצ'דר עטופה בבד, שנקראת cloth-bound צ'דר, והיא נשמרת במרתפים מסורתיים, מה שמעניק לה מרקם ייחודי וטעם עמוק. וכמובן שהמחיר שלה גבוה בהרבה. גבינות הצ'דר שנגנבו בלונדון שייכות לסוג האחרון, אלו שעטופות בבד ועולות הרבה יותר מהאחרות. בגלל המורכבות של החקירה, סיפור הגניבה נשמר עד עכשיו בשקט. חנות הגבינות, נילס יארד דיירי, שעליה עשו את התרמית, לא רצתה לפגוע בסיכויים שלה לקבל בחזרה את הגבינות, ולכן לא יצא עם הסיפור לתקשורת. אבל לא מזמן הצליחה המשטרה בלונדון לתפוס חשוד שהיה מעורב בתרמית, והסיפור יצא החוצה. מסתבר שהחשוד לא הגיע אל החנות כאדם רגיל, אלא התחזה למישהו שמעוניין לקנות את הגבינות עבור רשת גדולה בצרפת. הוא הצליח לשכנע את העובדים בנילס יארד דיירי שהוא באמת עובד אצל אותה חברה צרפתית גדולה, והם הסכימו לשלוח לו את הגבינות מבלי לקבל עליהן תשלום מראש. רק לאחר מכן, כשהגבינות כבר נעלמו ולא היה להם ממי לדבר, הבינו בנילס יארד דיירי שמדובר בתרמית. ואם אתם זוכרים מקודם, לא מדובר רק בכמה גבינות, אלא בכמות ענקית. אותו אדם הצליח לשים את היד שלו, זאת אומרת לגנוב, כ-950 גלגלי גבינה גדולים, במשקל של 22 טונות. כמות שנכנסת בתוך מסעית אחת או יותר. הגבינות הארטזניות שנגנבו, בארטזניות אני מתכוון לגבינות שמייצרים בהליכים מסורתיים ולא בפס ייצור של מפעל, אינן רק מוצר יקר, אלא גם בעלות משמעות תרבותית גדולה בבריטניה. וזאת בגלל האיכות והמסורת שעומדות מאחוריהן. אפילו השף הבריטי המפורסם, ג'יימי אוליבר, התייחס לפרשה ואמר שמדובר בבושה אמיתית לעולם הגבינות. למרות ההפסד הכספי המשמעותי של חברת נילס יארד דיירי, היא התחייבה להמשיך ולתמוך ביצרני הגבינות הארטזניות, ואפילו שילמה להם את מלוא הסכום עבור המשלוחים. כעת החברה פונה לאוהבי הגבינות ברחבי העולם, ומבקשת מהם להישאר ערניים ולדווח על עסקאות חשודות שכוללות גבינות צ'דר שעטופות בבד, ובמיוחד אם הן נמכרות ללא תוויות מקוריות. ג'יימי אוליבר הצטרף לקריאה שלהם ואף הזהיר את עוקביו ברשתות החברתיות. אם אתם רואים גבינות יוקרתיות שנמכרות בזול, זה כנראה חשוד. נכון לעכשיו, החקירה עדיין נמשכת, ונותרת שאלה אחת מרכזית. לאן נעלמו 950 גלגלי הגבינה הגנובים? אז אם במקרה אתם נתקלים בגבינת צ'דר יוקרתית במחיר מפתה במיוחד, היזהרו, כי יש סיכוי, גם אם קטן, שגם היא עשתה את דרכה מאותה מסעית בלונדון. ונעבור לכתבה השלישית והאחרונה להיום. מה קורה כשאמא מגלה מה הבן שלה באמת שולח בטלפון? כולם מכירים את התופעה הרעה הזאת. הודעות מטרידות,
תמונות לא רצויות והערות מיניות ברשתות החברתיות. אבל יש נשים בישראל שהחליטו להחזיר מלחמה, ועוד בדרך הכי יצירתית שיש. איך? הן פשוט שולחות את צילומי המסך לאמא של המטריד, ולפעמים גם לאבא שלו. בכתבה בנושא שפורסמה באתר מאקו הישראלי, ראיינו בחורה בשם מאיה ליל לוי, בת 24, שמשתמשת בדרך מקורית למאבק בהטרדות מיניות ברשת. היא פונה ישירות להורים של המטרידים. לדבריה, גברים רבים מרשים לעצמם לשלוח הערות בוטות ותכנים פוגעניים ברשת, מתוך תחושת ביטחון שהאנונימיות מגנה עליהם. הכל התחיל בנובמבר האחרון, כאשר מספר הטלפון של מאיה הופץ בעקבות סכסוך עם משפיען רשת. אם אתם זוכרים, כבר הזכרנו את המקצוע החדש הזה בכתבה הראשונה של הפרק. בעקבות הסכסוך, זאת אומרת הריב, מאיה החלה לקבל הודעות ושיחות מטרידות. אחד הגברים המטרידים אמר לה דברים מזעזעים, והיא החליטה להקליט את השיחה ולפנות לאביו. האב הקשיב לדברים הקשים שאמר הבן שלו, ואמר למאיה שהוא יטפל בזה, וגם ביקש ממנה לעדכן אותו אם ההטרדות יימשכו. ולמרבה הפלא, ההטרדות הפסיקו. מסתבר שמאיה לא לבד בסיפור. יותר ויותר נשים בישראל מחליטות לעדכן את ההורים או את קרובי המשפחה של מי שהחליט להטריד אותן. פניתי גם לאמא של הבחור שהטריד אותי וגם לאשתו, ושלחתי להן צילומי מסך. סיפרה מישהי בפייסבוק שהוזכרה גם היא בכתבה. ומישהי אחרת סיפרה, הוא צילם את עצמו בתנוחה מינית ושלח לי. אז שלחתי לאמא שלו. ומיד אחרי זה, מישהי אחרת הגיבה לה, גם אני עשיתי את זה. טשטשתי את התמונה. חיפשתי את אמא שלו בפייסבוק ושלחתי לה הודעה. סיפרתי לה מה עשה הבן שלה, והאמא הייתה ממש בסדר, ואמרה לי שתדבר איתו יחד עם אבא שלו. אלו הן רק דוגמאות בודדות מבין המקרים שמוזכרים בכתבה. דוקטור טל פלג סגי, פסיכולוגית קלינית ומטפלת מינית, מסבירה שחשיפת המטרידים בפני המשפחה שלהם יכולה להיות כלי אפקטיבי במאבק נגד הטרדות ברשת. לדבריה, אנשים מרשים לעצמם לפגוע כשהם מסתתרים מאחורי מסך. הנה דוגמה שהיא נותנת. זה כמו שאני אסע ברכב ואראה מישהו אחר נוסע, ואני אעשה לו סימנים עם הידיים או אקלל אותו. ו3 דקות אחרי זה אגלה שאני והוא נכנסנו לאותו בניין, והוא בעצם השכן שלי. אני ארגיש מבוכה נוראית. מבוכה זו בעצם בושה. מוקדם לדעת אם השיטה של אותן בנות בישראל תזכה לפופולריות בקרב נשים נוספות. מה שכן בטוח זה שהיום יותר נשים וגברים שמוטרדים ברשת מבינים שהכוח נמצא בידיים שלהם, והם לא צריכים להתבייש, אלא יכולים לחשוף בפומבי את מי שהטריד אותם, ועל הדרך גם לעורר מודעות לגבי חומרת המעשים שנעשו. ובזווית רחבה יותר, חשוב להבין שלפעמים האנונימיות ברשת גורמת לנו לחשוב שאין השלכות למילים שאנחנו כותבים, או לדברים שאנחנו שולחים. אבל לכל דבר יש מחיר, וחשוב מאוד שנחשוב פעמיים לפני שאנו מעבירים משהו שיכול אולי להעליב או לפגוע במישהו, ונשאל את עצמנו אם היינו מתנהגים באותו האופן אם אותו בן אדם היה נמצא ממש לידינו.
זהו, זה הכל להפעם. מקווה מאוד שנהנתם. את הלינקים לכל הכתבות שהזכרתי אכניס לאינפו של הפרק בספוטיפיי. אתם מוזמנים כמובן להיכנס ולקרוא זאת ממקור ראשון. אשמח מאוד לשמוע מכם תגובות, הערות ולקבל הצעות לפרקים נוספים. אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך עמוד הפייסבוק שלי, פשוט עברית, כותבים את זה באנגלית, שם תוכלו למצוא תרגילים שקשורים לפרקים ששידרתי. מי שמעוניין לחזק עוד את העברית שלו, יוכל לקבוע איתי גם שיעורים פרטיים. חוץ מהפייסבוק, ניתן גם לפנות אליי דרך המייל, פשוט.עברית@gmail.com.